אתה רואה שאני, יש לי הערכה טובה? איזה יומרות? למה לא לעשות כזאת? תשמע, אני מנוסה. אני רואה קטע, אני יכול להגיד לך כמה. בן כמה אתה היום מותר לשאול? 75. מה אתה אומר? כן. גיל 75, כאילו, יש לך הרהורי פרישה לפעמים? לפעמים. מה אתה אומר? אבל אני לא מרשה לעצמי להפרוש, כי אני יודע שאם אני אפרוש, אני אמור את המקום. נכון. אין דבר כזה. אנשים שפורשים, הם פשוט... מתים מיד. חזקי, עבד את חזקיהו. כן. פרש בגיל 65, כבר חצי שנה הוא מת. מצער, משעמום. אני לא יודע ממה, אבל מי ספן? אבל יש לך, נגיד, סתם כמו, אבל אני אשאל אותך שאלה אחרת. יש לך איזה הובי, למשל, שאתה אומר, אוי, שאני אצא לפנסיה, אני אעשה את זה, ואתה מרגיש שאתה מפספס אותו? היו לי המון הובים. גמרתי איתה. עכשיו יש לי, יש לנו מחשבים, וזה מעסיק אותי כל הזמן. פעם צילמתי, גם עכשיו אני מצלם. באמת? כן, אבל זה כל כך נוח עכשיו. פעם הייתה לי מעבדה, ושמתי חומרים, והעברתי ממקום למקום. עכשיו אתה לוחץ מכפתור, וזה מדפיס. אני יליד הארץ, אבל גדלתי עם הסבא והסבתא. מאיפה הם באו? מי? מפולין. מפולין. אבל לפני השואה. גם הסבא והסבתא שלי מגרמניה. כן, אז זה בסדר. אז אני תמיד רציתי לשחק ביידיש, כי דיברתי יידיש עם הסבא והסבתא, דיברתי יידיש. ואמרתי לי, תמיד ביקשתי מליה, כן, ליה, בואי נעשה משהו אחד ביידיש. אלא, לא, לא, הזמן היא עסוקה נורא. אמרתי, איססי בא עכשיו, אז אמרתי לו, איססי, בוא נעשה משהו ביידיש, תהיה לי לעשות משהו ביידיש. אז הוא אמר, אוי, דווקא יש לי משהו בשבילך, די גולדן לבנק, הנה זה, די גולדן לבנק. על הספסל המוזהב. על הספסל המוזהב. אני יודעת, זה משחק פה? בבקשה. בבקשה. אז אתה תהיה פה עם ההצגה הזאת ביידיש גם. נהדר. אתה יודע שעד היום שאתה עולה לבמה, אנשים נזכרים בפתוח. לא, קרובים, מה אני אעשה? דרך אגב, הבמה של גולדן לבנק הוא הבמה של קרובים. באמת? כן.